שלום. אין היה ברכות פת רש פי דרש בר כפרה. איזו היא פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה, וכל דרכיך דאהו והוא יישר אורחותיך. רש"י: בכל דרכיך, אפילו לעבור עבירה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. איפה כתוב בגמרא אפילו לעבור עבירה? אמר רב, זה בהמשך הגמרא. אמר רב, אמר רבה, אפילו לדבר עבירה. מניין לא? אז מרש"י אנחנו יודעים. ומניין? כי כתוב בכל דרכיך. אם זה לעשות מצווה, זה עבודת השם. אין פה חידוש. אם זה דבר שהוא ניטרלי, כגון לאכול, אז הרמב״ם שמונה פרקים פרק 50, אדם אוכל שיהיה לו כוח לעבוד את השם. אדם מרוויח כסף שיוכל לתת צדקה לעני. זה חידוש. אבל פה כתוב הדגשה, אפילו עבר. איך אפשר לעבוד את השם עם עבירה? הרי כולנו יודעים מצווה הבאה בעבירה. אדם עושה מצווה על ידי עבירה, תלוי איזה מצווה, איזה עבירה. יש שלושה מצבים: יש לו מצווה, יש לו גם עבירה. ב', אין לו מצווה, לולב הגזול. ג', המצווה הופכת לעבירה. אז איך זה יכול להיות דבר עבירה? טוב, נראה. דאהו, תן לב, רש"י, אם צורך מצווה הוא, כגון אליהו בר הכרמל, עבור הכרמל פסיק, עבור עליה. עכשיו אני מבין, זה אליהו בר הכרמל הקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, זה מה שנקרא הוראת שעה. יוצא דופן. הוראת שעה, יש שלוש אפשרויות: או נביא, ולא נביא, כי כתוב אליו תשמעו, יש מלך, ויש סנהדרין. לא סת אסור מן דבר, יגידו אחר מן הסת. ובשביל מה? בשביל הצלת כל עם ישראל. מה, אז מסור לך לשבת להביא חולה? לא, זה לא עבירה. למה זה לא עבירה? כי כתוב, המצוות, אשר יעשה עולם האדם, לא חי בהם. התורה ציוותה לשמור שבת, אבל לא כשיש חולה פיקוח נפש, זה לא עבירה. אבל הוראת שעה זה עבירה. אבל אם זה להציל כל עם ישראל, נביא, סנהדרין, מלך, יכולים. אז אני רואה שהנביא אומר, לא, זה, הנביא עושה עבירה. לא, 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 זה בסדר, בסדר. אתה יכול. או מלך, הגר שהרג את שאול,
דוד הרג אותו למקום. למה? יש עדים, יש התראה, ושאול אמר לו, לא, הוראת שעה. לא, לא נוגעים במלך, הוראת שעה. יכול להיות. תראה, יש אחד, הוא גנב כבשת הרש, בן מוות הוא. בן מוות הוא. שהוא מגעיל, הוא מרושע, הוא מנובל. אבל למה בן מוות הוא? הוראת שעה. אחד רחב על סוס בימי היוונים בגמרא, סקלו. אבל רוכב על סוס, זה לא למתת מלאכות. זה מחמר, שזה איסור תורה, אבל לא חייבים סקילה. הוראת שעה. הוא עשה בכוונה. אחד היה עם אשתו אינטימי תחת העץ, מלכות, איפה זה כתוב? הוראת שעה, מה זה לא צנוע, דברים כאלה. אז תדע לך שמלך וסנהדרין ונביא הוראת שעה הם יכולים. אם זה, תבדוק, אם זה בשביל ריבונו של עולם. אמנם לא כתוב פה כלל ישראל. כתוב פה צורך מצווה. צורך מצווה. אז אני צריך לקנות לי לולב, אז אני גונב כסף. לא. איפה זה כתוב פה? פה זה לא הנושא, פה לא לומדים פרטי הוראת שעה. זה מסרת סנהדרין, דפים. פה רק מסבירים את הפסוק בכל דרכי חדאהו, שלפעמים גם בהוראת שעה יודעים את השם. פרטי הלכות, עיין שם. רק אנחנו מרחיבים פה כדי לדעת במה מדובר. אם כן, זה הסבר של רש"י. בגמרא פה לא כתוב הוראת שעה, כתוב לדבר עבירה. רש"י מביא דוגמה ממסכת אחרת. הוא אומר, עכשיו היא נשארת לנו שאלה. איזוהי פרשה קטנה. מה זה קטנה? בכל דרכיך דאהו, זה לא דבר קטן. זה, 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 זה כל התורה כולה. אפשר לתרץ, קטנה במילים, שש מילים. בכל דרכיך דאהו, הוא ישר אוכל. הרמב"ם מתפעל, בשמונה פרקים פרק חמישי. איך חכמים הצליחו? בשש מילים לומר כל כך איזה רעיון עצום, אדיר. הוא אומר, זה אדם לא יכול לעשות את זה. זה ברור שהם אמרו את זה ברוח הקדוש, מתפעל שם, ברור. אז מה זה קטנה? מעט מילים. אבל הוא מסביר אחרת, הרב קוק. מה זה פרשה קטנה? סגולת דעת השם. דעת השם, אמונה בשם, דבקות בשם. יש לזה סגולה, כוח עצום, לפעול על הכישרון המוסרי שבאדם. זה הופך את האדם למוסרי. מי שמאמין בשם, הוא יותר מוסרי ממי שלא מאמין בשם. זה לא אומר שהוא כבר צדיק הדור, אבל יש לזה השפעה נפלאה, היא נפלאה מאוד. אמונה בשם. כי אם אדם לא מאמין בשם, המוסריות שלו חלשה מאוד. למה לא לגנוב? אף אחד לא רואה, לגנוב מהשירים, מה שנקרא סינדרום
רובין הוד, גונב מהשירים לתת לעניים, אדם שאין לו אמונה בשם, כל המוסריות שלו היא שטחית, היא חלשה, היא לא עומדת נגד התפרצות יצרים. ומי שמאמין בשם, הכל מתעצם בצורה נפלאה מאוד. זה סגולה, דעת השם. לא אמרתי שבשביל זה צריך להאמין בשם. צריך להאמין בשם, כי יש השם. אבל יש פילוסופים גויים שאמרו את זה. חיפשו הוכחות למציאות השם. הוכחה א', הוכחה ב', הוכחה ג', הוכחה ד'. אחד מההוכחות נקראת ההוכחה המוסרית. כלומר, אתה מקבל שיש טוב ורע מוחלט, או שסתם אדם מחליט. לא, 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 לא. יש טוב ויש רע. למה יש טוב ויש רע? מי קובע שיש טוב ויש רע? לא יודע. אלוהים. הוכחנו שיש אלוהים. כלומר, מה שהוא מקבל, אולי צריך להוכיח שיש טוב ויש רע. לא, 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 זה הוא כבר הוכיח. זה התחלת ההוכחה. א', יש טוב ויש רע. ב', אין אפשרות טוב ורע מוחלט בלי אלוהים. שתי הנחות. מסקנה, יש אלוהים. ככה זה הוכחה. א', ב', הוכחה. יש טוב ורע מוחלט. אין טוב ורע מוחלט בלי אלוהים. הוכחה, יש אלוהים. זה נקרא הוכחה מוסרית. אבל לא בזה הוא עסוק פה. אנחנו לא צריכים הוכחה שיש אלוהים. למה? דיבר אלינו וחורא ולעשה הוכחות. אבל האמונה בשם זה מביא להיות מוסרי ומצוות. דע את אלוקי אביך ועובדים. שאף על פי שלדעת השם בערך הגון, דעת השם בצורה הגונה, אמונה בשם, ידיעת השם, באמת, הוא צריך דעה גדולה וחוכמה רחבה ומוכר, ללמוד מי השם. זה שנים של עומק עצום. אז מה נעשה? אז שוב הכל נפל. אמרת, על ידי דעת השם יש אדם טוב. אבל דעת השם זה כמעט לא ניתן להשגה. אז אין אדם טוב. לא. ומהי הידיעה של האדם הנבער מדעת? יש אדם, הוא לא עמקן, הוא לא לומד, עובד קשה כל היום, סוחב כיסאות. אז הוא יודע דעת השם. הוא יודע מה הכתובת, שר לבי כיסאות, מה אתה רוצה ממנו? קושה. מכל מקום, גם בקטנות ידיעתה, פועלת מאוד ליישר הדרכים ולהרבות הטוב והצדק בעולם. גם אמונה קטנה. אמונה זה דבר כל כך עצום, אמונה בשם. שגם פירו של אמונה, קצת אמונה, אמונה קטנה, אמונה שטחית, היא גם גדולה מאוד. חלק קטן של דבר גדול הוא גדול. ואמונה בשם, אפשר לקרוא לזה אמונה בשם, דעת השם, דבקות בשם, מילים עודפות. זה דבר כל כך אינסופי, שגם מיליארדית של דבר אינסופי, זה עדיין אינסופי. זה הפירוש פרשה קטנה, על כן היא פרשה קטנה, שגם בהבנתה, באורח הקטנות, גם כן, כל גופי תורה תלויים בה. כלומר, גם יהודי פשוט, לא מעמיק,
שטחי, אבל הוא מאמין בשם. האדם הזה הוא עצום בתכונה הטובה שלו, בצדיקה שלו, גם אמונה קטנה. כמובן, האידיאל זה אמונה גדולה, וללמוד אמונה, ובישיבות לומדים אמונה, ברור. אבל גם מי שלא לומד. למה? לא יודע למה, עובדה. הוא לא יכול, הוא לא רוצה, הוא לא מסוגל, הוא לא... לא... יש לו אמונה קטנה. גם אמונה קטנה מביאה ברכה שאי אפשר לתאר. קושיה. היום בעם ישראל יש הרבה יהודים שאין להם אמונה. הם לא מאמינים בשם. לא יודע כמה. 10%. 90% מאמינים בשם. אבל יש אנשים לא מאמינים בשם. והם אנשים מאוד טובים, מאוד מאוד. מוסר נפשו, בצבא, בחינוך, במשפחה, בעבודה. תשובה? סימן שהוא כן מאמין בשם. זה ספר אורות מסביר. במחמני ליבו הוא מאמין, אף על פי שהוא לא מודע לך. אבל זה נושא אחר, ששייך לדור הזה, לא לדורות הקדמונים. אמר רב פאפה, היינו דאמרי אינשי, זה מה שאנשים אומרים, פתגם עממי, גן ואפום מחתרתה, רחמן הקרי, גנב, בפתח המחתרת, אם במחתרת יימצא גנב, כלומר, הוא עומד לחדור לתוך הבנק, רחמן הקרי, הוא קורא לקדוש ברוך הוא, הוא אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי לגנוב. כלומר, עד עכשיו דיברנו על אדם שטחי. אבל יש לו אמונה קטנה. עכשיו דובר אדם מקולקל. אז אם הוא מקולקל, מה זה שווה שיש לו אמונה בשם? וזה עדיין שווה. זה עדיין פועל. אבל הוא גנב. לא כל הגנבים אותו דבר. יש גנב, יש גנב רוצח, יש גנב לא רוצח. יש גנב גונב מהשירים רק. יש גנב גונב גם מעניים. כלומר, הגנב הזה, שמאמין בשם, הוא פחות גנב. גם זה שווה. היה תלמיד, הלך ולמד. בעיירת פיתוח. אחרי כמה שבועות הוא בא מיואש לגמרי. התלמידים בכיתה גנבים, והבנות לא רוצה לומר את המילים. זה תורה. אמרתי לו, אם הם גנבים תגיד למפקד המשטרה. אמרתי לו, ומה הוא אמר לך? הוא אמר לי, יירגע. הבנת? פגן המשטרה יודע שהם גנבים. יודע את הכל. ובזכותך הם פחות גנבים. גם זה מצווה גדולה מאוד. לא תמיד מצליחים 100%. אבל אם מצליחים חלקית, זה גם הישג חינוכי אדיר. אז אתה רואה, התלמידים האלה והתלמידות האלה הם ממש מדורדרים, ובכל זאת אתה מלמד אותם תורה, אתה מרים אותם. זה מה שאומר לך מפקד המשטרה. אז גם גנב, זה פועל עליו.
יום אחד קיבלתי מכתב, אחד אומר לי אני רוצח. אני רוצח? אני שפוט. מאסר? לא יודע, מאסר עולם, מאסר על שני רצח. יפה מאוד. ירדתי ברחוב, ראיתי את אשתי עם המחזר שלה, באוטו שלו, אמרתי לה, תצאי. היא אמרה לו, הוא אמר לי, הפסדת. שלפתי את האקדח שלי, חיסלתי, יש להם בדברים. עכשיו אני שפוט עולם. והילדים שלי כועסים עליי. הם צודקים. היא לא רוצה אותי, היא רוצה את הברנש הזה. ותן לה גט ושתלך. למה הרגתי אותם? הוא כותב לי, תגיד, אני יכול לעשות תשובה? זה לא תלמיד ישיבה, זה עבירות, רוצה לעשות תשובה. אז עניתי לו, מעשה בבן אדם שבא לבית הדין עם זקן גדול וכיפה גדולה ופאות, אומר לבית הדין, אני חוטא גדול. כן, כן, ודאי, שכח, יעלה ויבוא, משהו כזה. לא. שנה שלמה הייתי בכנופיית רוצחים. גנבים. היינו רוצחים הולכי דרך ולוקחים את כספה. אחר כך התעייפתי, נכנסתי למנזר, ושנה שלמה הייתי שם. עוסק בנצרות. אחר כך, שנה שלמה, התעייפתי מזה, הייתי תופס נשים נשואות ואונס אותן. אפשר לעשות תשובה? אמר בית הדין, אז יבוא. גדול אלינו. פנו למערית. אמר המערית, כן, אפשר לעשות תשובה. אבל זה קשה. כי יש לו סט קומפלט, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, כל סט שנה. אפשר. טוב. אז הוא רק רצח שני אנשים. אולי אפשר לעשות שוב. אמרתי לו, אפשר. זה קשה, אבל אפשר. אחרי חצי שנה, מכתב. אני עובדת סוציאלית, יש פה בן אדם, קיבל ממך מכתב, דע לך, הוא עושה תשובה. הוא עושה תשובה באמת, ברוך השם. פעם קיבלתי מכתב ממישהו שכתב, אני אסיר עולם על רצח. רצחתי את אשתי ואת המאהב שלה. לא עלינו. פגשתי אותם במכוניתו. אמרתי לה, צאי. היא אמרה, לא. והוא אמר לי, הפסדת. שלפתי אקדח, יריתי מטווח אפס, הרגתי את שניהם. אני אסיר עולם. עכשיו אני רואה שטעיתי. כי אם אינה רוצה אותי, בבקשה, שתתגרש ותתרתן. הוא שואל, אבל אני, האם יש באפשרותי לעשות שוב? כתבתי לו, ידידי, צר לי עליך. שאלתך כבדה. סיפרתי לו סיפור. פעם בזמן המבית, אמרתי מערית, מבית זה אביב. בא בן אדם לבית הדין, אדם ירא שמיים, פתח ואמר לפני בית הדין, רבותיי, אני חוטא גדול, שמעוני. לפני כמה שנים הייתי חבר בכנופיית רוצחים. רצחנו ושדדנו אנשים רבים. אחר כך, משר שנה שלמה, הייתי צד נשים נשואות ובא עליהן. ואחר כך במשך שנה שלמה הידרדרתי לנצרות. לאחר מכן שבתי בתשובה. בקיצור עברתי על שלוש עבירות של יריב ויבור. עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות. באתי לשאול,
האם אדם כמוני יכול לעשות תשובה? אמר לו בית דין, קטונו. ושלחו לגדול הדור המביט, רבי יוסף מיטרני. אמר לו המביט, אפשר לעשות תשובה? זה קשה, אבל אפשר. פשוט המערית, חלק בית, אור החיים, סימן חיים. ואם זה שעבר שלוש עבירות החמורות יכול לעשות תשובה, קל וחומר האסיר שפנה אליו במכתב. וכך כתבתי לו, בעזרת השם, זה קשה, אבל אפשר. אחרי חצי שנה, אחרי שש שנים, אומרים לי, בפרוסדור יש בן אדם רוצה לדבר איתו. כן, בן אדם, זקן גדול, כיפה גדולה, הכל. הוא אומר, אני כתבתי לך מכתב על רצח, שלום. וזה שאלה, שלום. הקיצור. אז אתה רואה גם אדם מושחת, רוצח כפול. גם הוא שומע קצת. באמונה בשם, זה פועל עליו. אומר הרב קוק, כל כך פועלת דעת השם להיות מכשרת את הלבבות לטוב, גם באור היותר כהה שלה, כי הוא גנב, אז מה הוא כבר, עובד את השם, עד שאפילו בנפילתו המוסרית של האדם, שאז אינו מוכשר כלל להיות לו דעה נכונה ומיושרת. הרי אתה לא יכול לומר, בזכות האמונה הוא טוב, הרי הוא פונה אל השם כדי לגנוב, כדי לעזור לו לעשות רע. בכל זאת, מעמקת לסופן של דברים הגדולים, שאז אינו מוכשר כלל להיות לו דעה נכונה מיושרת, מעמקת לסופן של הדברים הגדולים הנצרכים לדעת השם. זה לא מביא לו שום מוסריות, עד רבה, הוא הולך לגנוב מכל מקום. מכל מקום. דעת השם היותר קלושה להצילו, שלא ישתקע לגמרי ברעות, ושישוב לדרך הישר. זה לא מציל אותו מן החטא, זה חוסם את ההידרדרות. אז הוא לא מסביר. כמו רשי, הוראת שעה. הוא אומר שגם אדם שעושה עבירות ויש לו אמונה, וזה לא מונע את העבירות, אבל זה מונע שידרדר יותר, שגם זה טוב. כן, אבל פה הוא לא מדבר על לימוד תורה, פה הוא מדבר על אמונה בשם. לפני שאתה לומד תורה, זה עושה תשובה. אבל פה הוא מאמין בשם. אפשר לומר לו, לפני שאתה מאמין בשם, אבל הוא מאמין, הוא כזה, הוא מאמין בשם. זאת אומרת, זה בדיחה, הוא קרא אותה קושיה. מה זה עוזר שהוא מאמין בשם? ואפילו הוא אומר, תעזור לי לגנוב. זה גם פה. ודאי הוא לא יודע, טוב, זה עוד לא ראיתי. איך זה נקרא עם השם? אבל הוא מאמין בשם. אז נראה, עוד לא קראנו. אמר הפאבא, אני יודע, אמרין, שגן והפום המחתרת הרחמן הקרי. הפעולה שיראת השם פועלת להציל את האדם מראות מוסריות היא כל כך איתנה וגדולה, שאפילו משהושחת כל כך, עד שגם המצוות השכליות אינם אצלו כלום. לא שהוא לא בשר בחלב, אלא הוא גונב. זה דבר הגיוני, ישר, הגון. אפילו זה אין לו, אינם אצלו כלום. וירד למידה יותר תחתונה להיות גנב הבא במחתרת. איזו שחיתות מוסרית. מכל מקום, יש לו תועלת בקריאת שם השם. איזה תועלת? הרי הוא ממשיך לגנוב. תשובה. שסוף כל סוף תפעול עליו גם דעת השם הקלושה והקיאה שלו,
שתשיבהו לדרך ישר. עוד שנה, עוד 10 שנים, בסוף הוא יחזור בתשובה. כמו זה האסיר עולם, שסוף כל סוף, והגנב הקורא בשם השם, יש לו תקווה לשוב ולחיות חיי מישרים. אשר יש אדם הוא שקוע בעבירה, יכול להיות גם אדם שלומד בישיבה, הוא שקוע בעבירות. לא בישיבה הזאת, בישיבה אחרת שם. יכול להיות. אז מה זה שווה? בסוף הוא יחזור בתשובה. הוא לומד, מאמין בשם, מתחזק. בסוף הוא יצא מזה. לא להתייאש. יותר מהגנב, שכבר עקר נפשו מעול מלכות שמיים, שקבע הזיק האחרון שבנפשו, והוא בכלל הרשעים העובדים דרך. מה, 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 מה יציל אותו? הוא, יש לו איזה חבל הצלה. זה חבל קשה, צריך לטפס, אבל יש לו חבל הצלה. גם הגנב. אני לא בקיא בגנבים. צריך לשאול. אני יודע מה אנשים שעובדים בבית הסוהר. האם זה ככה או לא ככה? האם באמת הגנבים הדתיים חוזרים בתשובה? מהגניבה, כן? לא חוזרים בתשובה, להניח תפילין. פחות או יותר, אני לא יודע. צריך לשאול. יש לי חבר, הוא רב בתי הסוהר. רק שכחתי את השם, תמיד אני שוכח שם. איך קוראים לרב בתי הסוהר? לא, הוא לא רב המשטרה, יש רב המשטרה, יש רב בתי הסוהר. גם הוא היה רב צבאי. טוב, לא משנה. תעשו פעם עבודה על הגנבים הדתיים. הוא אומר, והנה, אז אם הוא מאמין בשם, איך בכל זאת הוא גונב? כי האמונה שלו חלשה מאוד. אני לא מצליח לחלץ אותו. אבל יש לו. יש לו קצת. הקצת יכול לגדול. אבל אם אין לו כלום, אתה יכול להיות גם אם אין לו כלום, יהיה נס, אבל יש לו אחיזה. יש לו אמונה בשם. שאלה. כתוב בגמרא, אפילו לדבר עבירה, מה זה אפילו לדבר עבירה? גנב, הוא הולך לעשות עבירה והוא מתפלל לשם. אז למה רש"י מסביר הוראת שעה? זה מה שרש"י אומר, זה נכון, אבל זה לא נדבק בסוגיה. כי הסוגיה, קודם אמרתי, לא מדברת על הוראת שעה. והיא מדברת על דבר אחר. תירוץ. מה שכתוב פה. אמר רב פאפא, אני לא יודע מה דין שיגן ואפו מחתר תרחונת. זה בסוגריים. כלומר, זה לא מופיע בגמרות שלנו. רש"י, לא הייתה לו הגרסה הזאת. הייתה לו גרסה בלי אמר רב פאפא. והגמרות הרגילות שיש לכם, זה לא כתוב. אלא בגיליון הש"ס כתוב, יש גרסה כזאת. וזאת לא הייתה הגרסה של רש"י. וזאת הגרסה של מי שערך את עין יעקב, ששכחתי שמו. רב יעקב בן חביב, אני כבר לא זוכר.
לכן כיוון שרשי לא הייתה לו הגרסה גנבה וכולו, אז הוא הסביר אחרת. אבל הרב קוק הוא מדבר על הגרסה הזאת, שהיא הגרסה של עין יעקב, כי זה פירוש של עין יעקב. מתורץ. איך זה שבגמרא יש גרסה כזאת, גרסה כזאת? אני יודע. על פי רוב זה לא ככה, אבל לפעמים יש גרסאות. אומר הרב קוק, והנה הדברים הללו שאנו רואים מהטובה המוסרית האנושית הבא לרגלי דעת השם, שתהיה נפשו יודעת את השם, על כן אין התועלת הבאה ממנה מסתלקת מן האדם לעולם, גם אם הוא פושע, גם אם הוא גנב, הוא עדיין מאמין בשם, יש לו עדיין חבל הצלה, כי הדבר המוטבע בתכלית הכללית לא יסור מכל נברא בשינוי מקרב ברוב. זה שייך לטבע של האדם, והטבע לא ישתנה. מקרים, הוא גנב, הוא לא גנב, זה לא ישנה את הטבע, כי קשה מאוד לשנות הצורה הטבעית מתכונתה. זאת אומרת, אם הוא מאמין והוא גונב, הוא בכל זאת נשאר קושיה הפוכה. יש גויים, קודם שאלנו, יש בעם ישראל אתאיסטים, הם אנשים מאוד טובים. איך זה? הדור שלנו מלא. תשובה. בסתר ליבם הם מאמינים והם לא מודעים לך. קושי הפוך. ויש גויים מאוד מאוד מאמינים. וזה נוצרים, אדוקים, ומוסלמים, מתפללים במסגד, על אכבר, וזה. והם רשעים, גנבים, רוצחים, נואפים, משכב בהמה, איזה מושחתים. אבל הם מאמינים בשם. תשובה, סימן שהם לא מאמינים בשם. אבל הם אומרים שכן, בסתר ליבם, באופן לא מודע. הם לא מאמינים בשם. גם זה נושא עמוק. מסרת ברכות, דף י"א י"ב, אמר נבל בליבו אין אלוהים. בפה אלוהים לפנים אין. כמו שאומרים בעברית מדוברת, זה אין לו אלוהים. ככה אומרים. לפנים אין לו אלוהים. אמר הפילוסוף האתאיסט ניטשה, אני אלחם נגד המאמינים באלוהים. אמונה באלוהים זה הדבר הכי נורא בעולם. כלומר, אבל אני לא אלחם נגד הנוצרים. אין להם אלוהים. אני אלחם נגד הסוציאליסטים שלוחמים כדי שלאנשים יהיה קצת שוויון, קצת אוכל. הם מאמינים באלוהים. אף על פי שהם טוענים שהם אתאיסטים, הם לא. עליי לא יעבדו. מהם אני מפחד. הבנתם מה הוא אמר? האתאיסטים, הסוציאליסטים, הם מאמינים. והנוצרים, המושחתים, הם לא מאמינים. הם אומרים שהם מאמינים. מילים. זה זול מילים. כולם נבראו בצלם האלוהים, כן, איפה שיש טבע, וגם האם זה יכול להשפיע, המילים הכי זה קושיה אחרת. זה כבר לא בסתר, אלא זה בסתר שבסתר.
בוודאי עומק עמוק עמוק יש תמיד, אבל זה לא, זה לא נמצא. המילים החיצוניות יכולים להשפיע על... לפעמים כן, לפעמים לא. מילים זה זול. עשו מרד נגד הצער. יושבים שלושה רוזנים מסביב למדורה. אחד אומר, אני לא מפחד מהצער. אני? בלי נשק. אני מחסיר 30 קוזקים. אומר השני, אני בידיים האלה. מחסל 50 קוזקים, השלישי מנמנם. ואתה רוזן ברזילוביץ', כן כן ממה, כמה קוזקים אתה מחסל? מה יש פה קוזקים? תפס עליי. לא, בעיקרון. בעיקרון 100 קוזקים. מילים זה זו. אבל אם הוא אומר את המילים, זה אומר שיש פה משהו שהוא רוצה. תראו, תלמיד ישיב. הוא מאמין לאנשים שאומרים מילים. לך, תלמד תורה. הוא חושב שאין רמאים בעולם, אין שקרנים, הם מרמים את עצמם. הוא חושב שכל העולם זה כמו הרם שלו בישיבה. לא. תיזהר. זה לא ככה. זה אומר מילים. מילים זה זול, מילים. הנוצרים אומרים, מי שנותן לך סתירה, תושיט לך שנייה. אבל הם לא עשו את זה, בפועל הם נתנו סתירות. הלוואי רק סתירות, רצחו מיליונים. הלוואי מיליונים, עשרות מיליונים. לא רק יהודים רצחו, גם נוצרים כאלה רצחו נוצרים כאלה. איפה הלכי, איפה זה? למה הם אומרים? הוא נעים איזה בחור, כי זה עושה רושם טוב. אתם יודעים שזה טוב. מה? אתם יודעים שזה טוב. לא, לרמות את האנשים. ככה הם מרגישים טוב. אדם אומר מילים יפות, אז הוא מרמה אחרים, מרמה את עצמו. יש לו חוויה, הוא חושב שזה שם. אבל זה לא הנושא שלנו. שאלנו, אם האמונה בשם פועלת לטובה, אז איך יש כאלה מרושעים, מוסלמים, נוצרים וגם דתות אחרות? בהודו, איזה רשעים שם, אי אפשר לתאר. לא לתיירים, תיירים לא מראים להם את זה, מראים, אני יודע. נוף יפה ומקדש של אלי יפה, חנות יפה, אני יודע מה. אז זה לא, זה חיצוני, זה לא אמיתי. טוב, עד כאן היום. אבל הבחורה שאתה מתרתן איתה זה בסדר. היא לא כמו אלי, בסדר. אתה יכול להאמין לה. וגם היא יכולה להאמין לך, אז בסדר. הוא מפחד כבר. אולי היא אומרת שהיא רוצה להתחתן איתו, ובאמת היא נשואה כבר 10 שנים לאיזה מיליונר בהודו. לא, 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 בסדר. טוב, עד כאן.